במים אני קלה, אני זורקת הקביים ואני פתאום כל כך יכולה, אני צפה ועם הזמן אני הופכת להיות גם יותר ויותר מהירה. השקעתי בזה, התחלתי לאהוב את זה. התחלתי להרגיש את המים ולהפוך את המים לבית שיש לי בעצם. כשאני חולמת בלילה, אני לא חולמת בכיסא גלגלים. כשאני שוחה במים, אני לא עם כיסא גלגלים. אני לא מתעסקת במה אין לי ומה יש לי. אני שוחה, אני שחיינית. בת 11, כשגילו לי איזושהי תופעה אוטואימונית, מחלה אוטואימונית פתאומית, ומילדה רגילה לחלוטין שהולכת ורצה, הפכתי משותקת. יש לי שיתוק מוחין, CP, שאצלי הוא מתבטא בכך שהחלק הימני שלי הרבה יותר חזק מהשמאלי. הבחנו אותי כ-CP, ההורים שלי היו צריכים להכריח אותי להיכנס למים. בגיל 3 חודשים היה לי דימום בגב, שהשאיר אותי משותקת. במים יכולתי לעשות דברים שמחוץ למים לא יכולתי לעשות. יכולתי לעמוד ולקפוץ ולא להיעזר בשום אביזר, וללכת אפילו במים. אם היום היו שואלים אותי אם יכולתי להחזיר את הגלגל אחורה, אם הייתי רוצה ללכת, אם הייתי רוצה לרוץ, לא להיות נכה, אז הייתי אומרת שלא. אני לא הייתי הראל שאני היום אלמלא הנכות, ובטח ובטח לא הייתי הספורטאית שאני היום. הסביבה תמיד חושבת עליי כיותר חלשה במקום הפיזי, ואני נורא רוצה לנסות להוכיח את עצמי במקום הפיזי. אם אתה באמת רוצה משהו, תתמיד בו. אל תוותר על החלומות שלך. הספורטאים מגיעים הנה גם לצורך שגרה, לעשות את הבדיקות התקופתיות שלהם, לעבור סקירה אורתופדית על ידי פיזיותרפיסט שמומחה בפגיעות ספורט, לעבור הערכה של רופא שיקום שהוא בעל מומחיות ברפואת ספורט. גם בנושא של תזונה יש לנו תזונאית שהמומחיות שלה היא ספורטאים. המטרה שלנו כמעטפת רפואית היא להביא את הספורטאים לתחרות במצב המיטבי ביותר מבחינה פיזית, תזונתית ומנטלית. אנחנו חשים חלק מכם, חלק מהנבחרת. רוח רעות היא הרוח שמסייעת לכם לנוע קדימה במסע ולהגיע להישגים המדהימים שעוד נכונו לכם. עבורנו בוודאי שאתם כבר האלופים. הגביע הוא שלכם. יעקב, תמשיכו לעשות חיל. תודה. יהיו מדליות, מאוד רוצים להצליח, כל אחד. כרגע אני מתכנן להגיע לשם ולשפר את התוצאה. לגעת בקיר ולראות תוצאה שבחיים לא עשיתי. להשאיר את התקווה, משפט שאני הכי אוהב, להיות עם חופשי בארצנו. והתקווה מעבר לזה שזה אני שר ההמנון, זה שנייה שיש יציע מלא אנשים שמכבדים את ההמנון שלך ועומדים לכבודו. ולזה יש משמעות.